היו כאלה שהסתכלו על הגשם השנה, היה שנה מאוד מבורכת, לא זכור כמעט ששנה כל כך מבורכת בגשמים. וחזל אומרים שאין ידים גשמים אלא נמחלים בבתם של ישראל. את יש שעושים לי מאוד, רואים כאן הארת פנים, אז זה קורונה, חייב להיות שזה בהארת פנים. זה לא כך פשוט, אולי בגלל שבא לומר לנו באמת שתראית במעלת ארץ ישראל, לעומת מה שקרה בחוץ לארץ. פגע ביהודים שומרי התורה עוד יותר מה שפגע בגויים שם בחוץ לארץ, ארצות הברית, נתניה, כל מיני מקומות שזה ממש אסון. אילו בא לומר לנו, מספיק יהודים, הגיע הזמן לעזור לארץ ישראל, ולצד עכשיו בור השם אפשר גם בתנאים כלכליים טובים יש, אפשר לחיות בצורה נורמלית, אפשר ממש, האנשים שגרים בחוץ לארץ בגלל הטענה של פרנסה, רווחה וכדומה, היום בור השם ארץ ישראל גם כן מאוד מבורכת. אבל פה הנקודה הזו שאני רוצה פה להסביר, בנושא של כאן הנושא שאנחנו רוצים פה להסביר את העניין של בתי כנסת. בתי כנסת נסגרו, הישיבות נסגרו. חז"ל אומרים לנו איזה איסורים של אהבה, אחד אומר שהם בהם ביטול תורה ואחד אומר שהם ביטול תפילה. אז אני לא יכול להתחמק ממחשבה שהקדוש ברוך הוא כאן, זה לא רק הכנה למשיח, אלא גם עונש. לכולנו את בתי הכנסת, את הכוח האמיתי של עם ישראל, כמו שיעקב אבינו אומר, שלקחתי מיד האמורי בכבי את קשתי, אומר התרגום, פצלתי ואותי. לכולנו את בתי הכנסת. אבל יחד עם זאת, יש כאן דבר נפלא. מה קורה? אנחנו עושים עניינים, כמו שהפסוק אומר, נגדנה לכל עמו, בחצרות בית השם בתוכי ירושלים, הללויה. תלו את הקדוש ברוך הוא בתוכי ירושלים, בחצרות בית השם, לא רק בתור בית הכנסת. זה כאן נקודה נפלאה, להסביר לנו שיש גם כאן גם מעלה. איפה המעלה? חז"ל אומרים לנו, אתם קוראים אדם, בין אומות עולם קוראים אדם. מסביר אומר שפירא מה הכוונה. למילה אדם אין ריבוי, אין אדמים. לאיש יש אנשים. אומות העולם זה איש ואנשים. יש הבדל בין יחיד. למשל, להבדיל אלפי הבדלות, בין קודש לחול. סגרו את בית הכנסת, אז מה קורה? אז יש לנו עוד חיבור. גם מפסות, מרפסת אל מרפסת, או מחצר לחצר. יש מניין. יש הלכה שמחברת, הלכה. אצל הגויים, כשסגרו להם את הבתי התפלה שלהם, את המסגדים, את הכנסיות, אין דבר כזה, אין מחבר, אין מה שיחבר אותם. לכן אנחנו כאן בולטת לנקודה, אתם קוראים אדם, בנאומות העולם קוראים אדם, גם בנקודה הזאת. בחצות בית השם בתוך ירושלים, הללויה. לא רק בית הכנסת. אז זה בא ללמד אותנו את הנקודה הזאת. שהבית היהודי צריך להיות בית המקדש מעט. לכן, כשסגרו את בית הכנסת, אז הבתים הפכו להיות בית הכנסיות. החצרות, המרפסות, הכל הפכו להיות בית הכנסת. חצרות בית השם נהיה. זאת אומרת, יש כאן רמז גדול לדבר הזה, זה נפלא מאוד.